היי כולם, אני נועם. נראה לי שאני באתי בתפקיד של הדוד המוזר שמדבר על שפות אזוטריות וליבריז מוזרים. אז זה נכון, באתי לדבר איתכם היום על גרובי. קצת עליי, אני כזה בסביבה כבר די הרבה זמן, אני עובד כרגע בשביל חברה שנקראת Healthy.io. בעצם מה שאנחנו עושים זה להפוך את הסמארטפון, את המכשיר הסלולרי שלכם, למכשיר מעבדה. גם אנחנו מגייסים, אני מחפש כרגע איש או אשת בקאנד מנוסים שהצטרפו אליי, אז אם אתם מעוניינים, תבואו לדבר איתי. בגלל שזה גם lightning talk, אז נתחיל מהר. אז דבר ראשון, קצת מעניין אותי ככה, כמה פה משתמשים בגרובי בשגרה שלהם? מעט. אז לכל מי שלא משתמש, אתם מפסידים את כל הכיף. ושני חבר'ה שמשתמשים כבר יכולים להגיד לכם אותו הדבר. אז רק ככה בקצרה כדי להתקן אתכם. פעם, ממש ממש מזמן, בגרובי הייתה ספרייה של HTTP, שנקראה HTTP Builder. היא נכתבה על ידי בחור בשם ג'ייסון גריטמן. עכשיו, מה שאני הולך להגיד זה לא לרדת על אף אחד, ויש לי המון המון כבוד אליו ולכל מי שתורם קוד פתוח ויוצר ספריות, אבל היא הייתה נוראית. היא הייתה מחרידה. מחרידה ברמה של API'ים, היו כתובים בצורה גרועה, לא אינטואיטיביים, אם היו רוצים להשתמש, אז זה לקרוא את הדוקומנטציה במקרה הטוב, לקרוא את הקוד מקור במקרה הרע. אבל כמו תמיד, זה היה הפתרון הראשון לאיזושהי בעיה, וכמו שאומרים, הפתרון הראשון הוא תמיד הפתרון הגרוע ביותר לכל מה שרוצים לעשות. אז הרבה זמן התמודדנו עם HTTP Builder, היה מכוער, לא היה כיף. לפעמים סטינו ל-libraries של Java, שאולי אתם מכירים, של Apache ושל OKHTP, לא היה פתרון טוב. אבל אז הגיעה עוד ספרייה בשם HTTP Builder NG, וכולם נהיו חברים שוב פעם. זה בעצם הספרייה היורשת ל-HTTP Builder. אפשר גם להבין את זה מהשם. והם הפשיטו את העניינים בזה שהם לא באו להמציא את הגלגל מחדש. הם לא באו לכתוב עוד HTTP Client, הם באו לכתוב מעטפת בגרובי ל-HTTP Clients קיימים. אז הפרויקט קצת עליו, אתם יכולים למצוא אותו פה בדף גיטאב שלהם, ויש להם גם דוקומנטציה יפה מאוד ומאוד מאוד מושקעת בגיטאב פייג'ס. וזה נכתב גם על ידי השני חבר'ה האלו, חבר'ה ממש מוכשרים, וגם מגיע להם כל הכבוד, כי ממש קשה לכתוב ספריות טובות, ממש קשה לתרום לקוד פתוח. באופן כללי זה דורש הרבה זמן, אז אני ממש שמח מהם. אז כמו שאמרתי, הם לא כתבו מאפס, הם משתמשים באימפלמנטציות קיימות. זאת אומרת, יש את ה-core implementation, שזה ה-core HTTP libraries של Java, יש להם אדפטר ל-OKHTP של Square, ושל HTTP components של Apache. מבחינת התקנה, גם כן מאוד מאוד פשוטה, אתם יכולים לראות שאתם יכולים להתקין את ה-HTTP builder core, או לחיופין להתקין את Apache או את OKHTP, לכל אחד מהם יש בילד שונה. עכשיו, אתם שמים לב שכל הדוגמאות פה הן כתובות בגריידל ולא במייבן, וזה בגלל שמייבן זה עונש ולא מגיע לאף אחד להשתמש בה. סתם הערה צד, בלי אינטרסים, דעה אישית. כן, כמו שאמרתי, אז יש בילד שונה לכל ליברי, ואתם יכולים לבחור במה להשתמש, הוא מביא את ה-transitive dependencies לבד, הכל בא מבונדל והכל ממש ממש כיף. אז איך בעצם מתחילים להשתמש בה? מאוד פשוט, מגדירים איזשהו קלאס מטייפ HTTP builder וקוראים לו configure. זה הכל. זה הקליינט וזה הקליינט של ה-core HTTP. אתם שמים לב שיש איזשהו namespace שהוא אומנם שייך לגרובי, אבל הוא consistent, כלומר לכל אורך כל הדוגמאות וכל השימושים של הספריות, לא משנה באיזה אימפלמנטציה נשתמש, זה תמיד יהיה באותו namespace. וגם הקונפיגורציה, היא תמיד תבוא מ-HTTP builder.configure, לא משנה איך תשתמשו בה. אז אם אני רוצה למשל להשתמש באפאצ'י, אז גם מאוד פשוט, אני מביא איזשהו configuration closure לתוך קונפיגר, ואני נותן את האימפלמנטציה שאני רוצה. אתם שמים לב שהאימפלמנטציה היא גם מגיעה כחלק מהספרייה. עכשיו, אתם רואים פה את כל הגרובי הזה, אל תדאגו, מתאים גם לג'אווה, עובד עם ג'אווה, אני אסביר איך גם קצת מאוחר יותר. OKHTP, ממש באותה מידה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לתת את ה-configuration closure ולהחליף את האימפלמנטציה. אז אתם כבר רואים איך ממש ממש קל
להחליף את האימפלנטציות, כי אם נגיד עכשיו ה-Chief Architect או ה-CTO חוטפים איזושהי חררה ואומרים, אני שונא את OKHTP, מעכשיו תשתמשו באפאצ'י. קל, בא לשורה אחת, משנה והכל עובד ממש טוב. אז קינפגנו את הקליינט, ועכשיו יש לנו אינסטנס שלו, מה אנחנו עושים? גם כן, מאוד פשוט, יש לנו את האינסטנס, אנחנו קוראים לאיזושהי מתודת HTTP, get, post, put, לא משנה מה. ולקונפיגוריישן קלוז'ר גם יש גישה ל-request object, אז כל דבר שרוצים לשנות, בין אם זה ה-URL, setting של proxy, מה שבא לכם, הכל נגיש. וגם ברמת המתודה. זאת אומרת, לא רק ברמת האינסטנס של הקליינט, שאולי אתם תפיצו כזה, תשלחו את זה לכל מיני מקומות שאתם לא כזה ברור לכם, אבל ברמת המתודה גם, אותה קונפיגורציה נמצאת, בין אם זה של הריקווסט או של המתודה האינדיבידואלית. עכשיו, אתם גם יכולים לראות קצת את הדפוס שחוזר על עצמו. הקונפיגוריישן קלוז'ר של הקליינט ושל המתודה. זה פאטרן די פופולרי והוא גם חוזר על עצמו ברוב הדוגמאות שתראו פה. אז כשאתם מקנפגים את המתודה, היא מן הסתם לא תשפיע על הקליינט הגדול יותר, בגלל זה זה נמצא בקלוז'ר שונה. וגם כמו שאתם שמים לב, יש לכם גישה להנדלינג של ריספונסס. אז במקום לעשות איזושהי קריאה, לקבל את הריזלט, כל מיני דברים כאלו, אתם יכולים גם להשתמש בקולבק שיטפל בריספונס שלכם. זה נורא נוח אם אתם עובדים עם למדות או דברים כאלו. אז עכשיו אתם בטח גם אומרים לעצמכם, אוקיי, יש לך איזשהו HTTP קליינט, הוא יודע לעשות GET, הוא יודע לעשות POST, הוא יודע לעבוד עם פורמים ומה הלאה. אז אני תכף אגיד לכם, אם תפסיקו להפריע לי כל שנייה, הנה ה-good stuff עכשיו. עכשיו, זו אולי סיטואציה מוכרת לכם. אתם נמצאים במשרד בערב, אתם עכשיו צריכים להתקשר לבן זוג, לבת זוג, לקקטוס שלכם. אולי גדם יצר, אני חוזר הביתה מאוחר היום, למה אתה חוזר הביתה מאוחר? אני צריך לכתוב הנדלר לאיזה מיליון הדרים, כל הדר הוא טייפ שונה ויש לו שם שונה וכל אחד צריך איזשהו טיפול שונה. יש אולי איזה 200 סוגים שונים, אני אחזור הביתה עד הפנסיה, משהו כזה. אני לא נהניתי מהסיטואציות האלו, אבל אני רואה לפי החיוכים שזה קצת מוכר לכם. אז לבילדר NG יש פתרון. יש לו built-in פארסרים למיני סוגים שונים של הדרים. זאת אומרת, גם לפי השם, כי השמות הם מן הסתם regulated, וגם לפי הטייפ. זאת אומרת, הדר של allow, הוא ימיר אוטומטית תמיד ל-CSV list, זאת אומרת, list מופרד בפסיקים. Last modified, הוא תמיד ימיר ל-date, cache control תמיד ל-map, ויש המון סוגים, כן? יש המון הדרים, זה כל הסוגים, תסתכלו על זה אחרי זה, אני הולך להקריא את כולם. אבל זה מאוד מאוד נחמד. איך זה נעשה בעצם? אתם מזהים את ה-configure closure, נגיד פה בדוגמה הזו עשיתי head request, ועכשיו אתם רואים שב-head request גם הכרזתי על איזשהו return type, נכון? zone date time, זה טייפ שמגיע מהספרייה עצמה, ואתם יכולים לראות איך בתוך ה-configuration closure ובתוך ה-response object שדיברנו עליו מקודם, אני פשוט לוקח מהסרבר את ה-response, לוקח את ההדרים שלו, מוצא אותם ומפרסר. זה מאוד מאוד פשוט. זה מקרה של customized, כן? אתם לא צריכים לעשות את זה כל פעם, כי כמו שאמרתי לפני שקף, יש לכם את כל הטייפים המוכרים, כמו last modified דברים כאלו, זה מטופל אוטומטית. זה דבר שאני יכול לעשות אם יש לי איזשהו הדר לא מוכר כמו date. סתם החלטתי, באתי לעשות date, שמתי X בקדימה, לא מה שאני רוצה, אני יכול לעשות איזשהו custom parser. וכל זה נגיש רק בעזרת המתודה של parse. כי הוא מביא בעצמו את כל הטייפים. הפורם סרבר זה טייפ משלו, ההדר זה טייפ משלו, הוא כבר יודע את הכל, הספרייה, יודעת. אותו דבר גם יש לגבי קונטנט, נכון? כי בעצם כשאנחנו עושים בקשות HTTP, אנחנו מטפלים בקונטנט, יש משהו בבודי, יש JSON, יש HTML, יש כל מיני דברים כאלו. וגם את זה הוא יודע לפרסר לבד. HTML נניח, הוא יודע לפרסר לבד אם אתם מוסיפים דיפנסי על נקו HTML או JSON או כל מיני ספריות כאלו. JSON זה יודע גם כן. יש JSON פרסר שהוא נייטיב בגרובי, אז זה בא בחינם, אבל אם אתם משתמשים בג'אווה, אז פשוט להוסיף דיפנסי בג'קסון, והוא יפרסר את זה בחינם. וגם CSV, עם OpenCSV ו-XML ומה שאתם רוצים.
הוא יכול לעשות, כי זה בעצם רוב העבודה שלנו, נכון? רוב העבודה שלנו זה לעשות ריקווסט ממערכת אחת לאחרת, לעשות סיריליזציה למידע, לשנות אותו ולשים אותו במקום אחר. אז הוא ממש עוזר לטפל בדברים האלו. עכשיו, גם אפשר customize, כמו שעשינו את ה-customize header, החלטתי שיש לי header בשם date, אותו דבר אני יכול גם לעשות עם content, כן? עכשיו, קחו רגע, תחשבו גם איך אפשר לעשות לזה reuse, לא רק ברמת ההדרינג, גם ברמת הבודי. איך אני יכול לקחת איזשהו configuration closure אחד, להעביר אותו מיד ליד והוא תקף לי לכל הריקווסטים. ובאמת, אם נגיד אני רוצה לעשות משהו שהוא לא כל דוגמאות שהבאתי מקודם, של ה-HTML, JSON, CSV, כל הדברים האלו, נניח אני רוצה לקחת משהו כמו GZIP, גם אני מאוד בקלות כותב איזשהו customized closure, מטפל ב-GZIP. אז אתם רואים שאני יכול לקרוא לאיזשהו parser לריספונס, אני אומר לריספונס לאיזה טייפ אני רוצה להתייחס, פה ספציפית זה application zip, ואז אני אתן את הקלוז'ר שכל מה שהוא צריך לעשות זה לקחת את האובייקטים של הסרבר ולהחזיר לי את המידע שאני צריך. וגם, אפשר להעביר את זה מיד ליד, אפשר לעשות ריוז מגניב לאללה. בעיניי זה סופר מפשט את העניינים. יש גם כל מיני דברים מעניינים שאפשר לעשות עם הריקווסט, לפני ואחרי הריקווסט. אם אתם נגיד לוקחים עכשיו איזושהי דוגמה, סתם, אתם עכשיו צריכים לעשות אודיט על כל ריקווסט שמגיע דרך השרת שלכם ואתם רוצים לזרוק אותו ללוג. יש דרכים לעשות את זה, כן? זו סיטואציה נורא פופולרית, אולי אתם תעשו את זה עם ריפלקשן או עם דברים כמו ספרינג ודברים כאלו, אבל אפשר גם לעשות את זה ברמת ה-HTTP קליינט בעצמו, וגם את זה בילדר נותן לכם, כי הוא נותן לכם גם קולבק לפני ריקווסט. זאת אומרת, שוב, אני יכול לכתוב לאיזשהו אינטרספטור ברמת הקליינט. אתם רואים שאני יכול גם להגיד באיזה מתודה אני מעוניין, ואז נותן קלוז'ר ומטפל בו. פה ספציפית בדוגמה הזו, אני הדפסתי לפרינט-לן, שזה, אני יודע, זה לא לוגר, בסדר? לא לוגר, הדפסתי את הריקווסט שם, ואז יש לי ביד את האובייקט פונקציה המקורי, ואחרי שאני מסיים את כל השבנג שלי, עשיתי כל מה שאני רוצה, אני קורא לפונקציה המקורית, והפלואו ממשיך כרגיל. וגם, אם תשימו לב, יש גם גישה לכל הקונפיגורציה. בין אם זה של הקליינט, של הסרבר, לא משנה מה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט את הביזנס לוג'יק, זה הכל. הוא מטפל כבר באשר. וגם כזה, הרבה כסף. עכשיו, זה לא מוגבל לסוג אחד של מתודה, גם אתם רואים שאפשר לעשות את זה לכל מיני מתודות. אז אם אותה סיטואציה של audit logging על requestים, אני רוצה לעשות את זה על כולם, אני יכול לעשות את זה לכולם, פשוט אני אתן את כל הטייפים. עוד דבר מגניב מאוד שאפשר לעשות, זה גם לשנות אפילו את הריספונסים, לא רק לקבל איזשהו אינספקשן על לפני הריקווסט, אני יכול גם להסתכל על אחרי ריקווסט. וזה גם, בעצם, אם מקודם עשיתי איזושהי פעולה וקראתי לפונקציה כדי להמשיך את הפלואו, פה אני קורא לפונקציה, מקבל את הריספונס אובג'קט שלי, ואז אני מתחיל את ההתעסקות שלי, נכון? נגיד, פה עשיתי איזושהי קריאה, קיבלתי חזר סטרינג, אני פשוט עושה אפנד לסטרינג הזה לתוך סטרינג אחר ושיניתי את מה שאני רוצה. ויש גם ברמת הריקווסטים, אותו דבר, כמו שאני מטפל בריספונסים לפני ואחרי, גם על הריקווסטים. אז אם נניח עכשיו אני צריך לצרף לכל ריקווסט איזשהו ID, יוניק ID מסוים, בשביל לעשות טרייסינג בלוגים, גם כן, סקיוריטי או לא משנה מה, ועכשיו בסיטואציה שאני רוצה לקחת כל JSON body שלי שאני שולח, אני רוצה גם להוסיף עליו מטה-דאטה ולתת איזשהו client ID, איזשהו timestamp, לא משנה מה. גם כן, מקרה אמיתי שקרה לי. אז כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט רק להוסיף את האנקודר שוב פעם על ה-client. אז במקום לקרוא לאינטרספטור כמו מקודם, אני רק קורא לאנקודר. אני אומר באיזה סוג של content type אני מעוניין לטפל ובכל request, ואז אני פשוט משנה את זה. או מקבל בעצם את הקונטנט שקבעתי ומשנה אותו ומעביר את זה הלאה. וגם כן, כמו שאמרתי, אם אתם עובדים בעיקר בג'אווה, אתם עדיין יכולים להשתמש ב-HTTP בילדר, כי השתמשו בלמדות, פונקציות, כל מיני דברים כאלו. פה הייתה גישה של property access, ראיתם, עשיתי בילדר נקודה משהו, נקודה קונפיג וזה, יש לזה גם גטרים, זה עובד. בונוס ממש ממש קטן, גם ככה לקראת הסוף. זה שגם אפשר לעשות הרבה קוסטימיזציה לגבי הקליינט. מה זאת אומרת? ראינו אימפלמנטציות של ה-OK, של הפאצ'י, כל מיני דברים כאלו. אם יש לכם קליינט שאתם רוצים להשתמש בעצמכם, אפשר גם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה extension לקלאס של HTTP Builder. יש לכם שתי מתודות לעשות להם אימפלמנטציה שמה.
האחת היא בעצם הקונפיגורציה של הקליינט, והשנייה מספקת איזשהו אקסקיוטור פול, איזשהו thread pool כלשהו, ואתם good to go, רוצים לטפל בבקשות ספציפיות, גם, מעולה, תכתבו את האימפלמנטציה שאתם רוצים לכתוב לבקשות, ויש לכם בילדר משלכם. וגם, זה לא רק מוגבל לקליינטים אמיתיים, אם נגיד, לזה יש גישות כל מיני שונות, אבל אם אתם עושים טסטינג נגיד, אתם עושים טסטינג מול שרת HP אמיתי או מול מוקים, כל אחד עושה מה שבא לו, אבל אם אתם רוצים להשתמש במוקים, תחשבו שאתם יכולים לקחת HP בילדר, לכתוב איזשהו מוק פרוביידור, שהוא לא פרוביידור אמיתי, ועליו לעשות את כל הטסטים, אתם יכולים לעשות אסרשנס עליהם וכל מיני דברים כאלו. בעיניי זה מגניב ממש, וזהו, ותודה רבה.